אתם מאמינים שאתם בסין? לא. אני לא מאמין, אני לא מצליח לעכל את זה בכלל. הנה איילון צפון. הנה מלון הילטון בייג'ין. תראה את המוניות שלהם. יש פה ריח של נעליים. מי הוריד נעליים פה? איזה נהג חמוד. יואו, תראו מה יש לו שם, השיפודים של ג'וקים. איך שר? הנה הקרבים. איפה? מה זאת אומרת? יואו, זה ריח! זה הריח. יואו, אני בשוק מה הוא אוכל. זה הריח. אמא! ערב! לא, לא, תוציא! איתה לי, אם את מביאה את זה לפה, אני שורף אותך. איך נפל נפלה רגל! לא! לא! לא, יוסף! לא, לא! לא! די! כפס תשים הסריחה. אני לא מדבר איתך. השיער שלי, השיער. די, תירגע. אתה משכת לי בזה. איזה זרפות. הכל בסדר, הכל טוב. אני לא מדבר איתך. די, די. לא, זה לא מצחיק. מה הוא עצבני? כי בגלל הג'וק, אם הוא לא רגיל את זה, הוא לא מכיר את זה. נגעל מזה. הוא נגעל מזה. איזה דוחה.